אחד שאל את החזון איש, מה הדרגה הכי גבוהה לדעתך שאדם יכול להגיע? אומר, לעבור את כל החיים בלי לפגוע באף בן אדם. הוא היה עמום לשמוע כזו תשובה, כי זה כל כך קשה. יש כל כך הרבה מצבים מסובכים לבן אדם, ובן אדם הם בחלקם, חלק לא כולם, אבל חלק כל כך פגיעים, שכל משהו הכי קטן כבר, הוא נפגע, הוא זה. אז האנשים הגדולים, הצדיקים, שבאמת אכפת להם לעשות רק טוב, מאוד מאוד היו נזרים בדבר, לראות שלא יצא מהם שום פגיעה במישהו. ולפעמים צריך לעודד אדם, לא רק אדם שהוא עני, אפילו אדם עשיר גדול, אדם מצליח מאוד, ויש משהו ששובר את ליבו, משהו מדכא אותו, ואתה אומר לו כמה מילים טובות, מילים של עידוד, מילים של פרגון, החיית אותו, אתה לא יודע כמה גדולה המצווה הזאת. לעומת זאת יש אנשים שבכל הזדמנות פוגעים בבני אדם, מעליבים אותם, ממש שוברים את ליבם לרסיסים. לפעמים בשוגג, בני אדם לא יודעים כמה מילה קשה חודרת עמוק לנשמה של המסכן ושוברת אותו. שנים לפעמים אדם יכול להיות שבור מאיזה משפט קשה שאחד אמר לו פעם. ובפרט אם אדם זוכה לקבל איזה שררה, איזה תפקיד בכיר, מעמד בכיר בחברה, הוא לא מודע לדבר עד כמה מילה קשה שלו לבן אדם יכולה לשבור את הבן אדם, לרסק אותו. הוא צריך להיות זהיר במעשיו, כי כל פגיעה שהוא פוגע במישהו זה פגיעה פי 500 אם לא יותר מזה. ולהידך גיסה הוא יכול לעשות בתחרושת של מצוות, כי כל עידוד שהוא מעודד מישהו זה עידוד פי 500. אדם לא מבין עד איפה הדברים יכולים להציל בני אדם. היה פעם איזה סיפור, זוג שהיו נשואים, משפחה, ילדים, ועמדו על סף גירושין מרוב מריבות שהיה ביניהם. יום אחד הם הלכו ברחוב, הבעל ניגש לאיזה אדם חשוב, נכבד, להגיד לו משהו. והאדם הנכבד הזה התייחס לו בכזה כבוד. האישה ראתה את זה, אמרה, מה, אם בעלה כל כך חשוב? וואי, אז למה היא ככה רבה איתו כל היום? ואז התחילה לכבד אותו בשתי משפטים שאותו אדם חשוב אמר לאותו האדם השבור, הציל את המשפחה שלהם מפירוק. אדם לא יודע כשיש לו מעמד בכיר, בכל מילה שהוא מדבר, כל משפט שהוא מדבר, כמה מצוות הוא יכול לעשות. ולצד שני, אם הוא פוגע באנשים, השם ישמור איזה פגיעה שזה. מאוד מאוד צריך זהירות הדבר הזה. אצל כל אדם זה במידה גדולה נכון, אבל אם אדם קיבל איזה מעמד, מאיזה סיבה שהיא, אז בכפלי כפליים הוא צריך להיזהר בזה. צריך הרבה סייעתא דשמיא בדבר. לפעמים אדם באמת רוצה רק להיטיב, רק לעזור, אבל בדיוק באים אליו, בדיוק בשעה שהוא כל כך עייף, וכל כך קרה לו איזה משהו וככה, אין לו זמן עכשיו לעזור, הוא לא שום דבר, הוא מוצבן, אומר איזה מילה קשה, מעליב מישהו, פוגע מישהו, והוא לא יודע מזה בכלל כמה הוא נעלב, כמה הוא נפגע. צריך הרבה להתאמץ שזה לא יקרה לבן אדם. השם יעזור שנזכה כולנו כמה שיותר להתקרב להשם ברך, כמה שיותר להתחבר לתורה הקדושה, כמה שיותר לעזור לכולם, כמה שיותר לעודד את כולם, ושלא ניכשל אף פעם. תמיד תמיד שנזכה לעשות רק טוב, שנזכה במהרה לבניין את המקדש במהרה בימינו אמן, וביאת משיח צדקנו במהרה בימינו אמן.